היי. שלום. אנחנו בניו יורק, בניו ג'רזי. סוף סוף, אחרי 12 שעות. של טיסה מזוויעה. את ישנת. עדיין כואב אותי אוזניים. מהנחיתה? כן. אז טחנו פה פרפוצ'ינו, כולם גילו את הפרפוצ'ינו. וואי, זה אדיר, אני חושבת שהתמכרתי. הנה, זו התגובה הראשונית של כולם. יש פה סטארבקס במיליון דולר. לא, כאילו 50 שקל לפרפוצ'ינו קטן. זה פשוט מקום אלוהי. כאילו, זה גן עדן. פרפוצ'ינו. אבל יש גם קפה בטעם של דלת, ואני חייבת לנסות את זה. הנה אביטל. היי. אביטל. אז בקרוב מגיע אוטובוס ונעלה עליו, ויהיה כיף. אז ביי בינתיים. ביי ביי. צ'או.